משהו לא עובד לי. אולי נכבה את המסך ונצא מהבית? יש עכשיו המון אירועים של קקל. בואו. שירה אורי. אבא. די עם לייב וסרטונים. היי, הגענו אל היער. אהלן, יהודית, מה העניינים? בואו איתי לאירוע של קקל. אבל מה עושים כאן, אבא? חוגגים 75 למדינה פסטיבל. ממטולה עד לטאפ. כמעט. יהיו הופעות. וציונות. חלומות. וקיימות. וואי, אני חייבת להביא את החבר'ה לכאן. נו, שיבואו. אבל שיביאו כיסא, קצת צפוף. לא צריך לתחון, מסך כל השבוע. בקיץ הזה, קרן קיימת לישראל מזמינה אתכם לצאת מהמסקים ולחגוג 75 שנה למדינה באירועים לכל המשפחה ברחבי הארץ. הכניסה חופשית בהרשמה מראש. אלתרמן, תבואו גם מחר? בדיוק.